הבלונים. עזוב בלונים, חם. חם? חם לך? חם לי. נו? אני כל השערות האלה, אני חם. חם לי. למה? מה, למה חם? כן. למה חם לך? למה חם לי? כן. לא יודע, 40 מעלות, יורי, שלא יהיה לי חם. כן? כן. איפה 40, נו? איזה בן אדם? איפה 40 מעלות, נו? 40 מעלות, מה? באמת? מה אתה חושב על הבלונים היום, על הגוגל, על הבלייזמידר? בלונים מדהימים. כן? כן. זה טוב? זה מעולה. מעולה? מה זה? איזה בן אדם? אם בפנים בלון יש כסף, זה ממש טוב. זה בכלל מעולה. כן? הנה, בואו נצלם את זה. כן. בניין אלקטרה. יהו! גוגל אופיס. כן. מזל טוב! יאללה. נו? יורי, במקום לצלם, מה אתה אומר, רפאל, על הבלונים, על החיים בישראל? חם. חם לך גם? חם. פשוט חם. יש חג אצל דגים, כן? נכון. נו, תודה רבה. תודה רבה. והמשך? המשך המצוין. כן? כן, בהצלחה. תודה, תודה יולי. יאללה, אנחנו נכון? חייבים. בוא יולי. בדיוק.